אוקיי, שנייה, אני צריך פה את זה. טוב, אני שמח שאתם איתי שוב. אנחנו שוב רואים, יש לנו פה ציפורן חודרנית במצב קצת חמור, אבל לא נורא, כבר ראיתם דברים יותר מזה. אנחנו, כמו שהבטחנו, נעשה לו את הטיפול ללא כאב, ללא זריקות, ללא דם וללא תחבשות. בסדר? הבטחנו. חייבים לקיים. אוקיי. תוי רגע. תוי במקום. כן. יפה. שאני נוגע ככה כואב? אתה מרגיש שאני נוגע, אבל לא כואב. לא, אני מרגיש קצת כואב. איך? כן, קצת למעלה. ככה אני תופס את האצבע כואב? לא. יופי. מצוין. יפה. בסדר גמור. יופי. קו? לא. מצוין, בוא נבדוק אותך עוד פעם. קו? לא. נו, מצוין. יופי. טוב. עכשיו אני מרגיש קצת כאבים, רואי זה מתחזק כאילו. איפה? בצד, כאילו, באזור כאן. אבל אני עוד לא נגעתי. אין, בואי, אני... טוב. אוקיי, אז תקשיב. קודם כל, איפה אתה לומד? שיח התלמוד. איך? אני בשיח התלמוד. איפה זה? בילד. איפה זה הלל? איפה זה הלל? רחוב, תגיד רחוב. אתה מכיר רחוב? מה? תגיד, כמה אתם בכיתה? כואב. עוד לא התחלתי, אני מפסיק. תגיד לי, כמה אתם בכיתה? 49. באלעד, באלעד. באלעד, עכשיו אני יודעת שזה מוכר. אני גרתי באלעד 6 שנים. יופי. טוב, תחזיק חזק, אנחנו רוצים לחתוך. לא, לא, סתם אני צוחק. אנחנו סיימנו. אתה מאמין שסיימנו? לא. אני לא מכוונה, לא מסתכל במצלמה אליך. אתה מאמין שסיימנו? כן, אני רואה. מה? אתה רוצה לראות מה הוצאתי? כן. זה כן. ראית? מה אתה אומר? כן, אני רואה, אני פשוט בעלם. אתה בעלם. ראית איך זה יצא? עכשיו תגיד, אם זה היה בפנים, מה זה מרעיש? תסגור בבקשה. תלחץ שם, אוף. תראה, מה שקורה, שומע? כן. עכשיו אמרנו ככה, ללא כאב, ללא זריקות, לא קיבלת זריקה, נכון? נכון. אני רוצה לדעת משהו. אם הוצאתי את זה מבפנים, עמוק, כן? כן. יורד דם או לא? מה אתה אומר? כנראה שכן. בוא נראה אם אתה צודק. אני מאמין לך. אתה רואה, אתה יכול לראות לך. מה אתה אומר? לא יורד דם, נכון? כן. מה אתה אומר? וזה היה? סכן, אם אני שם אותו פה, זה עד בפנים. את החתיכה הזו. בסדר? והיא דוקרת. סכן איך היא דוקרת. היית? טוב, מתוק. אני שמח שהייתם איתי, ונפגש בפעם הבאה, ציפורן. כל טוב ולהתראות.